טוב, אנחנו בעזרת השם נמשיך השבוע, נלמד בילקוט 7 על מידת השלום. אנחנו יודעים שהמשנה בסוף פרק ראשון במסכת אבות אומרת, רבן שמעון בן גמליאל אומר, על 3 דברים העולם עומד, זה כרוך על הדין, על האמת ועל השלום, שנאמר אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם. עכשיו צריך לדעת, במקום שיש שלום לא צריך דין. זאת אומרת, על 3 דברים העולם עומד, על הדין, על האמת ועל השלום, אבל אם יש שלום, לא צריך דין. שלום הוא כבר מעל זה. אומר המדרש, תני רבי ישמעאל, גדול הוא השלום, ששם הגדול הנכתב בקדושה, אמר הקדוש ברוך הוא ימחה במים כדי להשכין שלום בין איש לאשתו, כמו שכתוב בסוטה. אנחנו יודעים שאישה שהיא סוטה, הבעל מקנא לה, הוא חושד בה חלילה, אז בזמן שבית המקדש קיים מעלה אותה לירושלים, היא אומרת, מה פתאום? אני לא עשיתי שום דבר רע. הכהן אומר לה, אין בעיה, קחי את אשתי מהמים האלה, ואם היא צודקת, לא רק שלא קורה לה כלום, אלא הגמרא אומרת, היא זוכה והיא יולדת עוד הרבה ילדים, ויהיו לו חיים יפים ושמחים ורעננים. שמעתי שהיא לא מתה על המקום. אבל אם חלילה היא לא אומרת אמת, מתנפחת ואיך אומרים? לאט לאט, זה קורה לה, כן. אמרו שיש לה זכות עולה כמה חודשים משהו. גם יכול להיות לפעמים. אז זה השם ירחם. אז הרי, מה זה שם השם נמחה על המים? כי הכהן לוקח את הפרשייה של הסוטה ושם אותה לתוך המים, ושם נמחק שם השם. כן. אז אם הקדוש ברוך הוא התיר שימחה שם השם על המים, בשביל להשכין שלום בין איש לאשתו, כי הוא חושד בה, עכשיו צריך להוציא אותו מהחשד שלו. אז על אחת כמה וכמה, שבין אדם לחברו, כמה אפשר לעשות, כמה צריך לעשות ולהשתדל בשביל השלום. אומר המדרש, סיפור על רבי מאיר בעל הנס, היה דורש בליל שבת בבית הכנסת של חמת. חמת, עיר סמוכה לטבריה. והייתה שם אישה אחת עומדת ושומעת את הדרשה שלו. פעם אחת העריך רבי מאיר בדרשה שלו, והמתינה אותה אישה עד שסיים רבי מאיר. התעכבה. בעלה חיכה לה שתחזור הביתה, והיא לא חזרה. היה עצבני. כאשר הגיעה לביתה, מצא את הנר שקבע כבר. אמר לבעלה, איפה היית עד עכשיו? אמרה לו, שומעת הייתי בדרשה של איזה אחד דורש. לא אמרה לו את השם, פחדה, לא אמר את השם, שלא התעצבן. אמרה לו, אני הייתי בדרשה של איזה חכם, של דרשן. אז אותו האיש, הבעל הזה, היה לץ. הוא נשבע לה שהיא לא תיכנס לביתו עד אשר היא תלך לאותו דרשן, ותירק לו בפנים שלו של אותו דורש. עד כדי כך. יצא מביתו, ולא רצתה לחזור. מה, אני לא יכולה, מה נעשה דבר כזה? מה פתאום? יצא שבת ראשונה, שבת שנייה, שבת שלישית, ולא חזרה לבית. היא לא יכולה לחזור, הוא הדיר אותה, הוא לא נותן לה להיכנס. אמרו לה השכנות שלה, תשמעי, מה, אתם עדיין בכעס? עדיין ככה לא בריב, לא יכולה להיכנס איזה רחמנות, ככה לראות אישה זרוקה מחוץ לבית, אין לה בית, הבעל לא נותן לה להיכנס. היא אמרה לה, בוא נבוא איתך ביחד, אמרו לאנשים, בוא ניקח אותך לדרשן הזה, ובוא נראה, נקווה שיהיה טוב. כיוון שהם הגיעו לרבי מאיר, כיוון שראה אותם מרחוק, ראה ברוח הקודש, הבין כבר את כל הסיפור. עשה את עצמו, רבי מאיר כאילו חושש בעיניו, היה לו כאב בעין. אמר להם כלום, האם יש פה מישהו ביניכם, איזו אישה חכמה שיודעת ללחוש בעין? אמרו לה מיד אנשים, מהר, זו ההזדמנות שלך. תגידי שאת יודעת. אמרו לה השכנות, לכי את, לחשי לו, ותרקקי בתוך עינו ותהי מותרת לבעלך. הלכה, אבל כיוון שהיא ישבה לפניו מתוך בושה, מסכנה רחמה,
הייתה צדיקה, מתוך בושה. אמרה לו, רבי, אין אני יודעת ללחוש לה, אני לא יודעת כלום. באתי, אבל באמת אני לא יודעת. אמר לה רבי מאיר, אף על פי כן, אני צריך תרקי לי בתוך עין 7 פעמים. כי זה ירפא אותי. זה הדבר היחיד שיכול לרפות אותי. יש לי כאב גדול, אני יודע, זה הדבר היחיד שיכול לרפות אותי. טוב, התביישה, אבל באותו רגע קיבלה אומץ, אמרה, הוא מבקש ממני. עשתה ככה. אמר לה רבי מאיר, תלכי עכשיו לבעלך ותגידי לו, אתה אמרת שתרקי בפני הדרשן פעם אחת, אני הרגתי 7 פעמים. טוב, באו התלמידים לרב, לרבי מאיר, אמרו לו, כבוד הרב, זו תורה וזו שכרה, מה זה? זה כבוד התורה? אילו אמרת לנו, היינו מביאים אותו, מלקים אותו על העמוד, והיה מתרצה ומתפעס לאשתו. מה זה? היינו מרביצים לו. חצוף. ככה אומר לעשות לרבי מאיר? מה זה הדבר הזה? אמר להם רבי מאיר, לא יהא כבוד מאיר גדול מכבוד קונו. ומה השם הגדול, הקדוש, שנכתב בקדושה, אמר הקדוש ברוך הוא, ימחה שם השם על המים, כדי להטיל שלום בין איש לאשתו. אז כבוד של מאיר, אני לא, על אחת כמה וכמה, לא כל שכן, שאני אמחל על כבודי, עד כדי ככה בשביל להשכין שלום. תראו, איזה מעלה של רבי מאיר, איזה גדולה, איזה ענווה, איזה שפלות, כל זה רק בשביל להשכין שלום בין איש לאשתו. עד כדי כך. היום, במצב שלנו היום, אם היו באים מספרים את הסיפור הזה, היה אומר ישר, גט מהר, תברחי ממנו, גרשי. אבל רבי מאיר כנראה ראה ברוח הקודש לא רק את המקרה, אלא גם את הפתרון. וידע שהם התנהגו בצורה של השכנת שלום, אז הבעל הזה יחזור, וכנראה גם יעשה תשובה על מה שעשה. יש מעשה מובא בזוהר הקדוש, פרשת מקץ. רבי אבא היה יושב בפתח שער העיר לוד, וראה אדם אחד יושב על איזה בליטה שהייתה בולטת מהצד של ההר. יושב רבי אבא בפתח של העיר לוד, רואה איזה הר גבוה עם צוק, יש בליטה של אבן מההר, ובן אדם יושב שם על הבליטה הזאת. ומרוב היפות של אותו אדם, הוא שם לב, רבי אבא רואה שאותו אדם נרדם על האבן. בתוך כך רואה רבי אבא שנחש אחד מתקרב לעבר האדם הזה שישן. ופתאום ברגע האחרון זינקה לעבר הנחש איזו חיה טורפת והרגה את הנחש. נס גדול נעשה לאותו אדם. וכשהתעורר אותו אדם, מה הוא רואה? הוא רואה נחש מת לידו. הוא מבין את גודל מרוב בהלה, רץ מהר. עזב את האבן הזאת ורץ מהר. איך שהוא רץ, האבן נפלה לתהום. פתאום רבי אבא מסתכל עליו ואומר, מבין, נס כפול נעשה לו. א', ברגע האחרון ניצל מהנחש, הנחש ארסי, ואיך שהוא ניצל מהנחש והתעורר, רואה את הנחש, נבהל, רץ מהר, ובאותו רגע שרץ, האבן נפלה לתהום. מה זה? כנראה האדם הזה יש לו זכויות. ניגש אליו רבי אבא ואמר לו, ככה אומר הזוהר הקדוש, אמור לי מה מעשיך, כי הקדוש ברוך הוא עשה לך 2 ניסים גדולים מאוד. הציל אותך מן הנחש ומן הבליטה הזאת שנפלה, ולא בחינם עשו לך ככה. אמר לו אותו אדם, כל ימיי לא עשה לי אדם רעה, ולא נתרציתי עמו ומחלתי לו תמיד. לא היה מעולם בן אדם שעשה לי משהו שלא מחלתי לו. גם אם מישהו עשה לי חלילה רעה, תמיד מחלתי. ועוד הוא אומר לו, לא עליתי על מיטתי בטרם שמחלתי לכל מי שצייר אותי. אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע על המיטה. הריני מוחל וסולח לכל מי שהכעיס וקנית אותי. כן? כמה באמת אנשים בעולם שאומרים קריאת שמע, מתכוונים לזה באמת בלב שלם. זה קשה. שאדם, לפעמים אדם כועס על מישהו, עשה לו משהו לא טוב, הכעיס אותו, ואדם ללכת לישון
ולמחול מחילה גמורה, על אחת כמה וכמה, אם זה האישה בבית, בוודאי, שאדם צריך לעשות מחילה לפני שהוא הולך לישון. ולא די בזה, אלא לא נטרתי לו שנאה כל היום. על אותו רגע רע שעשה לי, ומאותו יום והלאה השתדלתי לעשות עמו טובה. עד כדי כך. לא רק שלא מחלתי לו, אלא השתדלתי לעשות איתו טובה. מאותו יום ואילך. למה? שלא ירגיש שיש חלילה משהו בליבי עליו. בחר רבי אבא ואמר, גדולים מעשיו של אדם זה יותר מיוסף הצדיק. למה? יוסף הצדיק עשו לו רעה האחים שלו. וברור שטבע האדם לרחם עליהם מחמת האחווה, עם אחים שלו. אבל מה שעשה זה, הוא עשה את זה עם כל אדם. גם עם אנשים אחרים, זרים, שלא הכיר אותם כל כך הרבה. אז לכן הוא אומר, זה גדול מיוסף, ראוי שיעשה לו נס, ולא רק נס, אלא אפילו נס בתוך נס, זה שתי ניסים גדולים. הצילו לו את החיים. אז זה, אומרים חז"ל, גדול השלום, ששמו של הקדוש ברוך הוא קרוי שלום, שנאמר ויקרא לו השם שלום, ככה כתוב בספר שופטים. כל הדברים שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו נתן להם קצבה ותכלית, חוץ משני דברים, זה התורה והשלום. ככה אומרים חז"ל. תורה, כי כתוב בתהילים, לכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותיך מאוד, התורה רחבה מאוד, אין לה סוף. והשלום כתוב בספר ישעיה, למרבה המשרה ולשלום אין קץ. השלום אין לו קץ, אין לו סוף. חז"ל אומרים על שלמה המלך, מלך שהשלום שלו. שלמה, מלך שהשלום שלו. פעם דרשתי, אמרתי שלמה זה גם מלשון שלום, אבל גם מלשון שלמות. שלום ושלמות, זה שלמה. עכשיו, מצד אחד, שלמות, אדם שתובע, יש הרבה אנשים בעולם שהם תובעים שלמות. להיות שלם עד הסוף, איש אמת, פרפקציוניסטים. חייבים, רואים את זה כבר מלידה. כבר שהם בבית ספר, בכיתה ג', אין דבר כזה לא להוציא 100 בבוחן קטן, או אם לא, הם מתחילים לבכות, להיעלל, הם חייבים להיות הכי טובים בהם. בכל הכיתה, הוא חייב להיות מלך הכיתה, להצליח בהכל. פרפקציוניסט עד הסוף. אז זה שלמות. אבל לא תמיד השלמות הולכת עם השלום. למה? כי כשאדם תובע את השלמות, לפעמים הוא רומס אנשים בדרך. והשלום זה שאדם חי בשלמות עם כולם. לא רק תובע את השלמות ולא אכפת לו מאף אחד אחר בדרך, אלא הוא רוצה להתקדם כל הזמן, אבל לא על חשבון אחרים. זה מלך שהשלום שלו. שהוא חי בשלום וחי בשלום עם הבריות. נדיר, יש אנשים בעולם שהם אנשי אמת, אבל נדיר מאוד למצוא אנשי אמת שהם באמת מסתדרים עם הבריות בצורה שלמה, בלי להכאיב לאף אחד אחר. זה קשה וזה נדיר ביותר. זה מידתו של שמאי הזקן. שמאי היה איש אמת, אבל הלכה כהלל, כבית הלל. למה? כי בית הלל היו אנשים ענבים, ככה כתוב. היו ענבים, מוחלים על עלבונם. לכן הלכה כבית הלל, כי הם היו ענבים. נשמע ענבה. שמאי היה תקיף. כן, מעשה, אנחנו מכירים, היה מעשה בגמרא על אדם אחד, גוי, שבא לשמאי ואמר לו, למדני את כל התורה כולה על רגל אחת. מה עשה שמאי? דחפו באמת הבניין, לקח את המקל הזה, שמודדים איתו את הפלס, שמודדו איתו את הבניין, אם הוא ישר או לא, לקח אותו, טק, דחף אותו הצידה, אמר לו, לך מפה. מה אתה אומר לי? למד אותך את כל התורה כולה על רגל אחת? מה זה הדבר הזה? היה איש אמת, אין דבר כזה. אתה רוצה רצינות, אין בערך. בא להלל הזקן, אמר לו, אין בעיה, בוא לפה. אומר לו, זיד, בוא שב פה. זיד אבוי. אמר לו, בוא תלמד. היום לימד אותו א', למחרת לימד אותו ב'. אחר כך, למחרת בא אליו ואומר לו, ב',
ואחר כך א'. אומר לו, מה פתאום? קודם כל א', אחר כך ב'. אמר לו, לא. קודם ב', אחר כך א'. אמר לו, אתה אתמול לימדת אותי שקודם א', אחר כך ב'. אמר לו, אתה שומע מה אתה אומר? אתה שמחת עליי, נכון? אז אתה רואה שגם כשאתה לומד תורה, אתה צריך לסמוך על מי שאומר לך. יש מסורת, יש קבלה לכל הדברים. זה לא סתם ככה שכל דבר לומדים אותו ככה מהאוויר. אחר כך בא אליו עוד אחד, וככה אנחנו רואים את מידתו של שמאי. באו 3 אנשים לשמאי והלל, וכל אחד לימדו אותו משהו. אז בעצם אנחנו רואים שמידתו של שמאי הייתה איש אמת. אבל נדיר מאוד למצוא אנשי אמת שמסתדרים במציאות. לכן מידתם של רוב האנשים זה לחיות בשלום. כי גדול השלום שכמה הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את השלום לאנשים שחיים בשלום עם הבריות. הכרתי פעם יהודי, עדיין חי, שיאריך ימים, שגר באזור של רמת השרון. יהודי איש צדיק מאוד באמת, ויהודי איש אמת. כל החיים שלו דבק באמת, לא זז ממנו. אבל הוא תקיף. אבל מה יש לו? אהבת בריות מאוד מאוד גדולה. מאוד אוהב, מכניס אורחים, גדול מאוד. אמת, כל הזמן רק אמת, אמת. הוא לא יכול לסבול כל דבר שזז, שהוא לא לפי האמת האלוקית. תפילה, הכל, הזמן. אני זוכר כל בוקר כשהוא היה מסיים את התפילה, היו באים אנשים, אומרים לו שלום לכולם. היו באים, אומר לו שלום. אז הוא אומר לו שלום, אבל לא, אומר לו להתראות. אומר לו, מה אתה אומר לי להתראות? אני לא יודע אם אתה עכשיו תראה אותי עוד. אומר לו, נבהל, מה זה אתה אומר לי משפט כזה? אומר לו, אני יודע מחר אולי נהיה בעולם האמת. כל הזמן חי בתודעה כזאת, בלה, שזה לא מתאים לכל בן אדם. זוכר שפעם הוא לקח 2 בחורים מהישיבה שלימדתי בה, לקח אותם טרמפ. וכשהם באמצע הדרך שאלו אותו, לאן אתה מגיע? אז הוא כזה התרגז באותו רגע, אמר, לאן אני מגיע? מה זאת אומרת לאן אני מגיע? הוא אומר לי, לשם, הוא הצביע עליהם לכיוון בית העלמין. בית העלמין של ירקון. עכשיו, הוא חי את זה באמת כל הזמן. לאן אני מגיע? לשם. אז זה רמה, אנחנו לא חיים ככה, מידתם של כל אדם, רוב האנשים בעולם, לחיות בסבלנות, ברוגע, בשלווה. אמנם הוא צדיק, הוא חי באמת, בשבילו זה נכון. כל היום לדבר על מתים? לא, הוא חי שוב יום אחד לפני מידתך. הוא חי את זה כל הזמן, הוא כל הזמן חי את זה. אבל אני אומר, זה לא מידתו של כל אדם. אנחנו לא במקום הזה, וזה לא מתאים. זה לא מתאים לרוב האנשים. אנחנו צריכים לחיות בנחת, בשמחה, בשלווה ובשלום. לא ייזהר לא לפגוע באף אדם, ולא לעשות שום דבר רע לאף אחד. טוב, אנחנו בעזרת השם נמשיך. היינו באמצע ברכות הלכות ההבדלה. ואנחנו אמרתי רק שפעם שעברה דיברנו על... כן, ברוך אתה, אז מה אלוהים מלך העולם שהכל נהיה ביום. אתה זוכר? אם אדם יכול להבדיל כמה פעמים. תלוי, אם הוא צריך להוציא החיים ידי חובה. אם הוא כבר יצא ידי חובה, ויש פה אנשים שלא יצאו ידי חובה, אם הם יודעים לעשות בעצמם, שיעשו בעצמם. אני עכשיו הבדלתי פה בבקס, מוצאי שבת, יצאתי ידי חובה. אני הולך הביתה, רוצה להבדיל אשתי עוד הפעם, לא? אני יכול לראות פה בהבדלה? זאת שאלה טובה. בעיקרון כן, כי היא חייבת בהבדלה כמוך. לגבי ברכת הנר והבשמים, בסמים גם אין בעיה, נר תכף אנחנו נתייחס לזה. בסדר? אבל... יש בעיה להחליט פה צריך לכוון לו לצאת ידי חובה בשביל לעשות לו בית. לא, כל עוד יש מישהו אחר שלא יצא ידי חובה, גם אני כביכול, מבחינתו לא יצאתי ידי חובה. אני בעיקרון ככה עושה, לא, אני לא יוצא ידי חובה, פה אני אפילו לא נשאר. אבל אם אחד שיצא ידי חובה, יכול להבדיל עוד הפעם למישהו אחר, סתם איזה מי... אז אני אענה. שאלה טובה. השאלה הזאת לא רק לגבי הבדלה, זה גם לגבי קידוש, לגבי כל ברכות המצוות. הברכות שיש לנו ביהדות מתחלקות לכמה סוגים. יש ברכות המצוות, שזה כל הברכות שאנחנו מברכים על המצוות, כמו על מצוות ציצית, להניח תפילין, על נטילת לולב, כל הברכות על המצוות.
זה סוג אחד. סוג שני, ברכות השבח. כל הברכות שאנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, יוצר אור, אהבת עולם, עושה מעשה בראשית, שכוחו גבורת מלא עולם, הגומל לחיים טובות. זה ברכות השבח. משבחים את בורא עולם, שנתן לנו חיים, שעשה ברא טבע יפה, וכן על זה הדרך. יש סוג שלישי של ברכות הנהנין. אני מברך שהכל, אני נהנה, כן? על ברכות הנהנין כתוב, כל מי שנהנה מהעולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא ואימו. אימו זה כנסת ישראל. כן, כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא. זה על ברכות הנהנין. אסור לאכול או לשתות בלי ברכה. לגבי ברכת המצוות כתוב, שהגמרא במסכת ראש השנה בדף כ"ט אומרת שכל עוד יש יהודי שלא שמע תקיעת שופר, אפילו שאני יצאתי ידי חובה, אני יכול לתקוע לו ולברך לו ולהוציא אותו ידי חובה. איך אני יכול לברך? הרי תגידו זה ברכה לבטלה, הרי אני יצאתי כבר ידי חובה. לא, בגלל שהחבר שלי לא יצא ידי חובה. ויש כלל שאומר, מדין ערבות, כל ישראל ערבים זה לזה, ככה רש"י כותב שם בגמרא, מסכת ראש השנה דף כ"ט, ומדין ערבות, כל עוד הוא לא יצא ידי חובה, כביכול אני לא יצאתי ידי חובה מבחינתו. לעניין זה, שאני יכול לברך ולקיים בשבילו את המצווה ולהוציא אותו ידי חובה. למה לא הפוך? מה זה הפוך? אנחנו ערבים, אני כבר שמעתי, כאילו אתה שמעת. לא, אבל אתה לא שמעת. דבר כזה. אתה צריך לשמוע בעצמך. אני יכול לעשות לך קידוש ולהוציא אותך ידי חובה, אתה צריך לשמוע. אני יכול לעשות לך הבדלה ואתה שומע ואתה יוצא ידי חובה. אני יכול לתקוע לך בשופר ואתה שומע ויוצא ידי חובה. אבל אני אתקע שופר ואשמע ואתה יושב בבית ישן על מיטתך, זה לא עובד. צריך לשמוע את המצווה. לא, זה לא עובד ככה. עכשיו יש דברים שהם מצוות בגופו של אדם, שזה אני לא יכול לקיים במקומך. למשל, מצוות תפילין. אני לא יכול לקיים במקומך מצוות תפילין. לעזור לו נניח. לעזור זה משהו אחר, אבל הוא מקיים. לעזור לו נניח. אז זה מצוות שבגופו, אבל גם מצוות שבגופו אני יכול לברך ולהוציא את כולם ידי חובה. עכשיו גם פה בשופר. יש מישהו שלא שמע שופר, אין בעיה, אני יכול לברך 100 פעמים. ולתקוע. בשם מלכות, בלי... כן, בשם המלכות, כן. ולא ברכה לבטלה. לא ברכה לבטלה, לא. עכשיו אני אומר, אם אחד מהאנשים האלה יודע לברך, תן לו שהוא יברך. אתה תתקע. זה אפשרי? עדיף. זה אפשר כאילו? כן, יש פה נגיד, אני עכשיו, קרה לי הרבה פעמים שתקעתי בבית הכנסת, הייתי בעל תוקע, חזן בראש שנה. אחר הצהריים הלכתי לפארק, וראיתי אנשים שלא שמעו שופר, הייתי עם השופר שלי, ואמרתי להם, אתם רוצים לשמוע שופר? אמרו לי, בטח, לא שמענו. אז אמרתי, ראיתי מישהו שיודע לברך, הייתי נותן לו, אמרתי לו, בוא תברך. תכוון להוציא את כולם ידי חובה. אם אני רואה שאין שם מישהו שאני יכול לסמוך עליו, אין בעיה, לכתחילה, אני אומר להם, תקשיבו, אני מברך, תוקע לכם, ומכוון להוציא את כולם ידי חובה. הוא מברך לתקוע, לא לשמוע? לשמוע? לא, לשמוע. לשמוע הכל שופר. בכל מקרה מברכים לשמוע הכל שופר. גם התוקע מברך לשמוע. אתה לא מברך לתקוע. הברכה היא לשמוע. יש בזה מחלוקת בראשונים, להלכה נפסק בשולחן ערוך שמברכים לשמוע הכל שופר. גם התוקע. נכון, כי המצווה היא השמיעה ולא התקיעה. השמיעה. התוקע הוא עוזר לנו לקיים את המצווה, אבל המצווה היא בשמיעה ולא בתקיעה. נפקא מינה, בין הראשונים שאומרים מחלוקת, האם המצווה היא בתקיעה או בשמיעה, אדם שמודר מחברו הנאה בשופר, אין לו שופר אחר. אמר לו, אני כונם נודר ממך הנאה, לא תהנה לי בשופר הזה. עכשיו, לפי מי שאומר שהמצווה היא בתקיעה, הוא לא יכול לתקוע. אבל לפי מי שאומר שהמצווה היא בשמיעה, אני יכול לתקוע. מצוות לאו ליהנות ניתנו. המצווה היא בשמיעה, אין בעיה שאני משתמש בשופר לשם מצווה, והמצווה היא בשמיעה. הוא לא נדע ממנו ההנאה על השמיעה, רק לא לתקוע. והוא תוקע, הוא שומע, הוא אכפת לי. כן. טוב. עוד שאלה אליך. אני עולה ביום שישי אחרי מנחה, רץ לאמא שלי לעשות לה קידוש.
כן, ואני לא שותה. כן. נותן לה לטעום, וגם המוציא גם, אני לא אוכל, נותן לה לאכול ואני יורד. זה בסדר? אם אתה עושה לה קידוש, כן. אתה עושה את הקידוש? אני עושה את הקידוש. אתה צריך לשתות רביעית יין. אבל אני בא לעשות בבית, אני בא לערבית, אחריו לפה, אני יורד חזרה לערבית. אני עושה מנחה, עולה למעלה. לא הבנתי. מתי אתה עושה לה את הקידוש? אחרי מנחה. לפני הערבית של ליל שבת? כן, למה? כי היא הולכת לישון מוקדם. אני עולה אליה למעלה, עושה לה קידוש, עושה לה מוציא, היא שותה, היא אוכלת, היא לא יכולה ללכת. ואיך אתה חוזר? היא יורדת פה ברגל? והנה, אמא שלי גרה ממול. שיר השירים אני קורא בבית, אני אבל זו שאלה, איך אי אפשר לעשות קידוש לפני שאתה מתפלל ערבית? רגע, אתה קיבלת שבת. קיבלתי שבת. בסדר, לא הבנתי, חשבתי שלא קיבלת שבת. הבעיה הייתה, אם הוא לא התפלל מנחה זה בעיה. כן. הוא כבר התפלל מנחה של לא, הבנתי את המציאות, לא הבנתי בהתחלה. התפללת מנחה, קיבלת שבת, אתה הולך אליה, אתה יכול... שתייה, לא רק קידוש. כן, אתה הולך אליה, כן. ואתה יכול לשתות רביעית. מותר לי לשתות רביעית? כן, כי עדיין, מה שאסור לך זה קביעות סעודה. לא, זהו, כן. קביעות סעודה זה איזה כזית, איזה קבצה של פת או מזונות. אז אני אוכל חתיכה... לא, אתה לא צריך לאכול. לא, אתה שותה רביעית יין או מיץ ענבים, יצאת ידי חובת קידוש במקום סעודה, ולא צריך יותר מזה. אז הוא צריך לעשות בין 3 ולרדת, לא? כן. כן, בסדר. צריך לשתות יין. כן. בסדר, אני בשביל לא הזמן, זה לא בין או לתפס ראש עכשיו. עכשיו, מיץ ענבים. אז... הוא לא יכול לברך והיא תשתה? לברר, אבל לפחות הוא צריך לטעום. אתה צריך לפחות לטעום, שלא יהיה ברכה לבטלה. כן. אם היא תשתה? היא שותה. אין בעיה. אם אתה תטעם... כן, אז זה ככה בשביל... לא, אין בזה בעיה. אבל אם היא תשתה... מה? כן, אפשר. היא שותה. אפשר, אין בעיה. אבל תטעם טיפה. תטעם טיפה, שלא יהיה ברכה לבטלה. כן. אין בעיה. היא יכולה, אם היא יכולה לעשות בעצמה? היא לא יכולה. אני אתן להם קש לשתות. זה משהו אחר. רפואה שלמה. דיברנו פעם שעברה ואמרתי שאני אחזור על זה לעניין של חמר מדינה. חמר מדינה, שולחן ערוך כותב שבמקום שאדם אין לו יין לקידוש או להבדלה, מותר לו לעשות קידוש או הבדלה על חמר מדינה. חמר מדינה זה המשקה המצוי והחשוב באותה מדינה. יש מחלוקת בפוסקים. מה חמר מדינה? חמר זה יין, לא? חמר זה שחר. יין, כן, חמר, יין של המדינה, הכוונה שחר של אותו מדינה. המשקה שנפוץ באותה עיר. אז אמרתי שיש מחלוקת בין הפוסקים, האם צריך דווקא משהו משקר, או אפילו משהו לא משקר, אפילו משקה חשוב שהוא לא משקר. רוב הפוסקים הספרדים, נכון. רוב הפוסקים הספרדים אומרים צריך משקה משקר, דהיינו בירה לבנה, ערק, נכון? זה קשה לשתות מזה רביעית. טוב, השאלה אם אתה רואה, זה כבר לא הופך למשהו אחר. ובכל מקרה, הברכה עליו זה שהכל. כן? אותו ברכה שמברכים עליו. לא מברכים בורא פרי גפן על חמר מדינה. יפה. עכשיו, יש דעה בפוסקים בין דורנו, אמנם אני חושב שזה לא, רוב הפוסקים לא כותבים ככה, שמדייקים, שככה שמעתי את הרב יעקב יוסף, בנו, זכר צדיק לברכה, בנו של הרב עובדיה, שהוא מדייק בבית יוסף, שהבית יוסף כותב, מרן הבית יוסף, שאם יש יין במהלך יום אחד שאפשר להביא אותו, אז אי אפשר לקדש על חמר מדינה. ואז הוא רוצה לומר שהיום בכל העולם ממטוס אפשר להגיע, במהלך יום אחד אתה יכול להגיע לכל מקום, ולכן אין מציאות כזאת היום של חמר מדינה. אומנם אני אומר, רוב פוסקים לא כתבו ככה, גם הרב עובדיה בעצמו, שמביא את זה שיש מציאות כזאת, שלפעמים אדם יכול לשתות חמר מדינה כשאין לו, ואני גם יודע על מנהגים, יש כל מיני קהילות, שמעתי על מנהג טריפולי ואולי כל מיני קהילות, שהיו לכתחילה עושים קידוש בשבת בבוקר או לפעמים בהבדלה על חמר מדינה. מותר? עכשיו אני אומר כמובן, אם יש לאדם יין או מיץ ענבים, זה עדיף. אבל קהילות שנהגו או במקום שאין, אז כמובן שזה מותר.
אמרתי שוב, יש מהאשכנזים, מהפוסקים האשכנזים שאמרו שאפילו חמר מדינה אפשר אפילו על משקה חשוב שהוא לא משקר, אנחנו לא נוהגים ככה, כמו לדוגמה מיץ תפוזים, קפה נמס או קפה שחור. אמרתי כבר, הזכרתי את זה שחלק גדול מהאשכנזים ככה עושים במוצאי שבת חזון, שלא יכולים לשתות על היין בגלל 9 הימים, אז הם עושים על חמר מדינה. אנחנו הספרדים, לפי דעת מרן השולחן ערוך, אפשר לשתות גם במוצאי שבת זכור, המבדיל בלבד יכול לשתות רביעית מהיין. עכשיו בהבדלה הגענו לבשמים. בסמים אנחנו צריכים לדעת שבמוצאי שבת הנשמה היתרה יוצאת, ולכן חכמים תקנו לנו לברך על הבשמים. כי הבשמים, הריח הוא דבר שמשיב את הנפש. כן? בניגוד לדברים אחרים, אכילה היא לא משיבה את הנפש, היא משיבה את הגוף. אדם שהוא רעב, הגוף שלו לא חייב אוכל. אבל ריח הוא משיב את הנפש. ולכן אנחנו מריחים במוצאי שבת ריח טוב בגלל הנשמה היתרה שמסתלקת. זאת הסיבה גם כן שבמוצאי יום טוב אין לנו בהבדלה בסמים, כי אין נשמה יתרה. נשמה יתרה זה רק במוצאי שבת. אותו דבר גם במוצאי יום כיפור, שלא חל בשבת, אז אין לנו נשמה יתרה. אנחנו מבדילים רק על יין ועל נר במוצאי כיפור. נר זה בגלל סיבה אחרת, אפילו אם כיפור חל ביום שני או שלישי, כן? בגלל שצריך אור ששבת, חכמים תקנו, שיהיה אש שדלקה כל אותו יום כיפורים. זה דין אחר, כשנגיע לחוץ יום כיפור. הבשמים בכיפור? כן, נשמה יתרה. אין נשמה יתרה בכיפור? אם כיפור חל בשבת, כמו השנה, מברכים... מה? הביאו את המנהג הזה מהירקן, הביאו את המנהג הזה. מה? נענה הם עושים. מה, בסמים? מצוין, מה? נתחיל. לא, עם הדסים כתוב, לא? אתה כבר בדרגה של רבי שמעון ורבי אלעזר בנו. לא יודע, כתוב, לא? אז אשריך, צדיק יסוד עולם. טוב, אז אנחנו צריכים לדעת הרמה, ככה נוהגים האשכנזים, בהבדלה, כל בשמים שתביא להם, מברכים בורא מיני בשמים. למה? כותב הרמה, בגלל שיש חשש שאנשים יתבלבלו ולא יודעים מה, ולכן, אם תברך מיני בשמים, פתרת את כל השאר בדיעבד. אבל אם ברכת על יסבה מיני או על מיני יסבה, לא יצאת ידי חובה. אבל מה עדיף הרב? אבל דעת מרן השולחן ערוך, לא ככה. ככה אנחנו נוהגים, שמה שיביאו לך, תברך לפי הסוג בהבדלה. הביאו לך מיני, תברך מיני. הביאו לך יסבה, תברך יסבה. הביאו לך עצה, תברך עצה. מה ההבדל? עשב זה מין צמח שהוא גדל כל שנה מחדש, ובסוף העונה שלו הוא נובל ומת. כל שנה הוא גדל מחדש, ובסוף העונה נובל ומת. אבל עצה בשמים, עץ זה מין צמח שהגזע שלו נשאר קיים באדמה במשך יותר משנה, וכל שנה הוא מוציא ענפים חדשים. בסדר? זה ההבדל בין עצה למיני, ליסבה. עוד פעם, יסבה הוא כל שנה גדל מחדש, ונובל בסוף העונה שלו. עצה, השורש קיים, וכל שנה הוא מוציא גבעולים מחדש. בסדר? זה עצה, השורש קיים, נשאר, הוא לא נובל. למשל, יש לנו עצה לואיזה. לואיזה זה עצה. כן? ונענה, מה זה? הדסים זה עצה. עצה בסמים. נענה זה יסבה בסמים. שיבה, שיבה, זה עצה. שיבה זה עצה. ציפורן, עצה. עכשיו בוסם, ריחני, מיני. אם אני מביא לך אתרוג עם ריח טוב, מה תברך? זה נותן ריח טוב בפירות. אבל בהבדלה, עדיף להביא אחד או יסבה, מיני או עצה. מה עדיף הרב? ומה עדיף להשתמש? נכון בסמים? בזה? מה? בדס? או לא שלא עדיף? אין עדיפות. מקובלים, אני לא מכיר. הדס לא קונה, בגלל זה זה טוב לך.
יש בערב שבת, יש מנהג של המקובלים להביא הדסים, אתה צודק. מנהג המקובלים בערב שבת, כן, כן, מנהג המקובלים בערב שבת להביא הדסים, להריח עליהם. אבל... יש לי בבית ננה שהבשתי אותה, טחנתי אותה. זה מיני סמים, טחנתי אותה ויבשה. זה הסווה בכל מקרה נשאר. זה יסבה. כן? אם אתה רואה עדיין את הגרגים, זה יסבה, כן. מה אתה רואה? טחנתי אותה מבחינה של לא תבלינים. רואה כלום, לא איזה... לא רואה כלום. מגיעים עליו כאלה פתיתים קטנים כאלה. ננה גרוסה. יבשה. זה שינה צורתו? אני חושב, יסבה, אני אבדוק, בלי נדע. אני בטוח שגם מיני. מיני הצב, זה לא עבר. אני יודע שזה יסבה, אפילו שזה מפורט. על טבק זה ריח שאין לו... זה ריח סינתטי. סינתטי אין לו ממש, הרב. למה אין לזה ממש? אין ממשות בריח סינתטי, זה סתם. לא, להלכה גם על ריח סינתטי שיש לו ממשות, אנחנו מברכים עליו. הרב, אני יכול לתאר אוויר בשירותים? לא, זה אמרנו כבר. למה? בגלל שמתאר האוויר זה בא בשביל לסלק ריח רע. אנחנו צריכים... טבק אני חושב שכן. על טבק. מברכים על טבק, הרב. אני אבדוק את זה, בלי נדע, אני אבדוק את זה. פעם בא אליי מישהו, אמר לי, כבוד הרב, תעשה מי שברך איזה חולה. לחולה. אמרתי, מי שברך, הוא יברך את... הוא אומר לי, נער בת לואיזה. אמרתי לו, באיזה בית חולים היא נמצאת? הוא אומר לי, בבית חולים שיבא. אמרתי לו, שיהיה רפואה שלמה גם לך וגם לה. טוב. עכשיו, אם יש כאלה שבאחרי סוכות לוקחים את האתרוג, אמא שלי, אני זוכר שתאריך ימים, אמא שלי כשהיינו קטנים, כל שנה הייתה לוקחת את האתרוג, הייתה דוחפת ציפורן, צפוף, והיינו שנים, היינו כבר 20 שנה ויותר, היינו משתמשים בזה. כן, כן, ממש נשאר ריח חזק. כל מוצאי שבת היינו מברכים על זה. זה תפוח. צריך לעשות את זה צפוף. אז יש כאלה שכותבים מהפוסקים, המגן אברהם ככה כותב שבגלל שנעשתה בזה כבר מצווה באתרוג, יש בזה מעלה. נברך על זה עוד פעם, אבל זה לא חובה. אז מה אתה מברך? על זה? כן, על זה. גם ככה האתרוג הוא עצמי. אבל לא, אני אגיד לך, לא. אם בהתחלה, בחודש הראשון, כשעדיין יש ריח מהאתרוג גם כן, שהוא עוד לא התייבש, אז במקרה כזה תברך מיני. אם אני מביא לך כמה אגרטל, עם כמה פרחים, יש לננה, יש לואיזיה, יש שיבה, איזה, אם אתה אוסף את כולם ביחד, תברך מיני ותפתור את כולם ביחד. אם אתה לוקח אחד מהם, גרניום, יש לו ריח טוב, אתה מברך עליו, עצה בסמים. אם לקחת את הננה בלבד, תברך יסבה. אתה רוצה, קודם כל תברך... מה? רק? אז אמרתי. אם זה בהתחלה, כשעדיין יש ריח לאתרוג שהוא עוד לא התייבש, תברך מיני, כי יש שתי ריחות מעורבים. אבל אחרי שהתייבש האתרוג, ונשאר רק הריח של הציפורן, תברך עצה. עכשיו, הגענו לברכת הנר. הנר במוצאי שבת, אנחנו יודעים שהאדם הראשון לקח 2 אבנים, קשקש בהם, והצליח להוציא אש. כנגד זה אמרו חז"ל, בכל מוצאי שבת אנחנו מדליקים אש ומברכים עליו. בורא מאורי האש. עכשיו צריך שהנר יאיר עד שגם אם לא היה שם אור חשמל, הוא היה יכול להבחין לאור של הנר בין 2 מטבעות שונים. למשל, היה לוקח 2 מטבעות בגודל שווה, שונים, הייתי מצליח להבדיל. זה שקל וזה 2 שקל, לא יודע, משהו דומה, אז זה מספיק. כלומר, אם נגיד היה פה חושך, והיה נר דולק שמה, זה היה מספיק לי בשביל להבדיל. האור הזה, מעט מן האור עושה, מגרש הרבה מהחושך. אם זה היה מספיק לי בשביל להבדיל בין 2 המטבעות, ממרחק כזה, אני יכול כבר ליהנות ולצאת ידי חובה. אם לא צריך להתקרב. יש כאלה שמתקרבים עד שנשרפות להם כבר האצבעות. לא, אבל יש לראות את הציפורן
אז זה עניין, מה זאת אומרת? למה אנחנו מסתכלים בציפורן? כי זה עוד עניינים, אבל על פשט על פי... לא, רגע. קודם כל, מה ההלכה? למה אנחנו מסתכלים במקום של הציפורן? זה המקום הכי קל לראות את האור של הנר. זה הפשט. יש כאלה מסתכלים על סרטוטי כפות הידיים, כי זה מקום שאפשר להבחין באור בין סרטוטי הכפות, כשיש חושך. זה הפשט. יש כאלה, הופכים את זה, יש כל מיני דברים, רמזים, סגולות, וייתם לי ים סגולה, יש הרבה סגולות. אבל קודם כל הפשט, לדעת להבדיל, כי הציפורן זה מקום שהאור זוהר עליו, בחושך. שמעתי פעם מהסבא, הרב שמואל בן אמרם, זכר צדיק לברכה, היה אומר על דרך הרמז, יש פסוק בנביא מלאכי, ועשותם רשעים, כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם. אומר, מה זה הרשעים? זה ישמעאל ועשיו. כל הזמן מתגרים בנו. עכשיו, אנחנו בהבדלה לוקחים את הגודל, שמים אותו ככה, שמים את האצבעות ככה. נכון. עכשיו, כמה פרקים... הרב מוספי אמר לעשות את זה ככה. רגע, יפה. עכשיו, כמה פרקים יש לנו באצבעות? 4 אצבעות פה. כל אצבע זה 3 פרקים. ביחד 12 פרקים. באגודל 2 פרקים. האגודל זה 12 פרקים, זה 12 שבטי אז עם ישראל. האגודל, 2 פרקים, זה עשיו וישמעאל. כשאנחנו מקפלים את עשיו וישמעאל ועליהם שמים את ה-12 פרקים, אומרים ועשותם רשעים כי הוא אפר תחת כפות רגליכם. אז כאילו אנחנו רומסים אותם. 12 שבטים, רומסים אותם. לא צריך לומר את הפסוק הזה באמצע ההבדלה, כן? אבל זה הרמז בדבר הזה. עכשיו, אנחנו יודעים שצריך שהנר של ההבדלה, צריך שהוא יהיה כמו אבוקה. אבוקה היינו לפחות 2 פתילות. 2 פתילות שיהיה בו ולא פתילה אחת, כמו נרות של שבת שאנחנו מדליקים, צריך שיהיה אבוקה שאורו חזק. אם יש לי רק נר ואין לי אבוקה, עם כמה פתילות, תוסיף גפרור, כן? רגע, פתילה אחת לא פה? הרב, למה זה? צריך שזה יהיה כמו אבוקה. למה אבל? חכמים אמרו שהאש של מוצאי שבת צריך שיהיה האור של החזק. בגלל זה יש לך נר שהוא נר קלוע. כן, זה מוכרים נרות. אני עובד איך מעמידים את הנר הקלוע הזה. מחזיקים. יש מתקן? זה על פי הסוד מעמידים אותו עם שמות קודש. כי סומכים על הבן שהוא מחזיק בבית את הנר. סומכים על זה שיש לך עוד ילד בבית שיחזיק לך את הנר. טוב. עכשיו, יש כאלה שנוהגים להיעדר לכבות את האור לפני שהם מברכים על הנר. אשריהם, זה לא חובה. מי שרוצה, יכבה שהוא יוכל לראות את הנר יותר טוב. אבל באמת לפי ההלכה, גם אם תיאורטית, היית יכול, אם היה פה עכשיו חושך, והיית יכול להבחין בין 2 מטבעות ישרים במרחק הזה, אני אפילו לא צריך להתקרב לנר. אם מישהו מחזיק שמה את הנר, ויש פה המון אנשים, אמר עכשיו כולם ידחפו? לא. אם ממרחק כזה בבית הכנסת הייתי רואה, מספיק, אני עושה ככה, אפילו שאני לא רואה 100%, אם תיאורטית הייתי יכול לראות אפילו שיש אור של חשמל, יצאתי ידי חובה. יצאתי ידי חובה. עכשיו, נחלקו הפוסקים, האם אדם יכול לצאת ידי חובה לברך על הנר, נר חשמלי. אז בואו נתחיל ככה. נר, קודם כל לא מצאנו דבר כזה, לא ראינו. מעולם לא ראינו. אבל נתחיל ככה, נר שהוא נורת לד, שהוא לא נורת להט, אז הפוסקים מסכימים שלא יוצאים בזה ידי חובה. נורת להט, יש בזה מחלוקת, יש מקצת מהפוסקים שאומרים שאפשר בדיעבד לצאת בזה ידי חובה, כי סוף סוף זה אש, אבל רוב הפוסקים אומרים שגם בזה לא יוצאים ידי חובה. למה? כי גם נורת להט זה בעצם מתכת שהאש לוהטת עליה, אבל היא עטופה בזכוכית. ויש הלכה, בגמרא מופיע במפסק השולחן ערוך, אש בעששית, בתוך זכוכית, אי אפשר לברך עליה בורא מאורי האש. אם זה היה שבור? מה? אז איך? מתכת בוערת. אם זה מתכת בוערת, שאתה רואה סליל של אש בוער. לא, יש את המנורות האלה, הצהובות של התקרה. אז יש להם נורה מזכוכית.
גם, נגיד, היא שבורה, והאור כן עובד. מה? לא, זה נשרף. פתאום זה נשרף. נשרף? בטח זה נשרף, החוט נמתח במקום. קשה לי להאמין שזה יוכל לדלוק בלי ה... יכול להיות הנורה הטובה, אחרת אם יש לו חמצן ברגע שהוא... בדיוק, בדיוק. זה עובד גם על... כן. קשור לחמצן גם. על כל פנים, יש כמה פוסקים האחרונים בדור הקודם שהיו בכוונה מברכים על נורה חשמלית, כמה פוסקים גדולים, אשכנזים, שבכוונה ברכו על נורת להט כדי להראות לכולם שככה הלכה. אבל כמו שאמרתי, היום, הפוסקים היום, כולם, כמעט כולם, אומרים שלא יוצאים בזה ידי חובה. ולמרות שכשלמדנו על הלכות הדלקת נרות, למדנו שלפי רוב הפוסקים מותר לברך... ערב שבת. כן. מותר לברך. אמרנו לפי רוב הפוסקים מותר לברך על נורת להט. על ההבדלה כאילו. לא, אבל בערב שבת אתה יכול לברך על נורת להט. נכון. אמרנו שלפי רוב הפוסקים מותר, אבל פה בהבדלה לא. עכשיו לגבי שאלה ששאלתם מקודם. אדם עושה הבדלה בבית הכנסת. יוצא ידי חובה בבית הכנסת. עכשיו חוזר הביתה ורוצה לעשות הבדלה לאשתו. אז קודם כל צריך לדעת שהאישה חייבת כמו הגבר בהבדלה. למה? הרי תגידו, זה מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות? לא. זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. זכור זה כל המצוות, זכור זה כל המצוות עשה של שבת. קידוש, הבדלה, כל מה שקשור לתפילה, הדלקת נרות וכו'. שמור זה כל המצוות לא תעשה. אנחנו בעזרת השם נלמד את זה. כל מלאכות שבת. וכמו שנשים חייבות באיסורי לא תעשה, ככה חכמים למדו שהן יהיו חייבות בשבת בכל המצוות שקשורות לשבת, מכל מצוות עשה. למה? כי זכור ושמור הוקשו אחד לשני. זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, יש היקש בין אחד לשני. לכן כמו שאישה חייבת בכל איסורי המלאכות, ככה היא חייבת בקידוש והבדלה. ולכן, מעיקר הדין אישה יכולה לעשות הבדלה, אפילו להוציא את הבעל. יכולה להוציא אותי חובה. יכולה גם להוציא אותך מחוץ לא. יכולה להוציא, אבל משום כבוד, נהגו שהבעל עושה. כן? אבל לפעמים יכול להיות מציאות או שהאישה לבד בבית כי הבעל במילואים, או יכול להיות מציאות שהבעל לא מרגיש טוב, והוא לא מסוגל לשתות יין ולא מיץ ענבים בגלל הסוכר או בגלל אלכוהול, ואין מישהו אחר בבית, אין בן גדול או משהו, אז אין אורח, אז אישה תעשה הבדלה, תוציא אותה ידי חובה, כן? ולא תפחד לשתות מהיין. כל הסגולות שאמרו שאישה לא תשתה מהיין של ההבדלה, זה בתנאי שהיא לא צריכה לצאת ידי חובה. אבל אם היא צריכה לעשות הבדלה לעצמה ואין מישהו אחר שיעשה, אז היא תשתה גם. למרות זה קשה ללידה משהו. הרב בן ציון מוצפי, ראיתי תשובה שלו גם כן, שאלו אותו, כבוד הרב, אני אישה רווקה, והרבה פעמים אני נמצאת בשבת, אין מי שיעשה את ההבדלה, רק אני. אבל אני יודעת שלא טוב שנשים ישתו מהיין של ההבדלה. אמר לה הרב, אם אין מישהו אחר שיעשה את ההבדלה, תעשי את ההבדלה ותשתי ואין לך מה לפחד. במקרים שיש מישהו אחר שיעשה את ההבדלה, אל תשתי. אבל למה היא לא צריכה לשתות? למה היא לא אמורה לשתות? יש סגולות. כל מיני משהו סגולות. בלידה אמרו משהו. כל מיני סגולות. זה גם סגולות? כל מיני סגולות. למה אתה הולך ללדת? מה אתה בוער? מה אתה דואג? רגע, אז באתי לבית כנסת ועשיתי בבית כנסת הבדלה, עכשיו אני לא יכול להוציא אותו בבית? לא, אמרתי, אתה יכול להוציא. אתה יכול להוציא מדין ערבות, כמו שאמרנו מקודם. אבל אם עוד כל עוד האישה לא יצאה ידי חובה, אני יכול להוציא אותה ידי חובה. לגבי, הוא יכול גם ברכת הגפן, גם ברכת ההבדלה שזה ברכת המצוות. כן, ברכת הגפן זה ברכת הנהנין, בכל מקרה אין בעיה. כל פעם שאני נהנה, אני מחויב לברך. אז ברכת היין אין לי בעיה. ברכת ההבדלה זה ברכת המצוות, כל עוד היא לא יצאה ידי חובה, אני יכול לברך בשבילה. ובסמים, אם היה הפסק, באתי מהבית כנסת לבית, אין בעיה לברך עוד פעם על בסמים. כל עוד יש הפסק, עברה חצי שעה או שיצאת ממקום למקום, תברך אפילו 100 פעמים ממוצאי שבת. כל השאלה זה על ברכת הנר. יש מחלוקת בין הפוסקים, האם אישה מחויבת בברכת הנר במוצאי שבת או לא. להלכה הרב עובדיה אומר שאם אין ברירה, אז הבעל יכול גם לברך לאישה. אם האישה יכולה, תברך לעצמה במקרה כזה. זאת אומרת, אם אתה יצאת ידי חובה ההבדלה בבית הכנסת ובאת לבית לעשות הבדלה, אז אם היא יכולה לברך, מה טוב מה נעים? אם לא, אתה יכול לברך לה. נכון, אני הרבה פעמים ככה אני עושה, כשאני נמצא בבית הכנסת,
ואני יודע שאשתי מחכה לי בבית, אני לא מתכוון לצאת ידי חובה. אני נשאר עם הציבור. לא מתכוון לצאת ידי חובה. אני מגיע הביתה, אני עושה את ההבדלה, מוציא את כולם וגם את עצמי. אני יכול לברך לה גפן והיא תשתה? אני לא אשתה? אבל תיטע משהו שלא יהיה ברכה לבטלה. חייב איתו משהו. איתו, אפילו קצת. מה עושים קודם? שבים את הער או ששבים את הער? שותים, ברור, זה הפסק. חוות היין. קודם כל יש כאלה שנהגו להשאיר את היין. במרוקו אני חושב, הרבה היו נוהגים להשאיר את הנר של ההבדלה דלוק, וזה עניין. אליהו הנביא, זה מוצאי שבת. ונכון, יש כאלה שגם אלה שנהגו לכבות, יש בזה מנהגים שונים. מנהג חב"ד למשל, היו מקפידים מאוד מאוד מאוד, שבשום אופן לא יכבו את זה עם הפה. למה? כי כתוב נר השם נשמת אדם, אז כאילו לא לכבות את הנשמה. כי אתה, בכוח של הפה, מכבה את הנר, והנר זה כביכול הנשמה. אז מה היו עושים? לוקחים קצת מהיין, שופכים על זה, או... כן. כן, כל אחד. אבל שוב, זה לא שולחן ערוך, זה לא הלכה. מי שמכבה בפה, לא צריך לצעוק עליו, הוא לא עשה איסור. אבל אומרים גם נגיד בימי הולדת, אסורים שופט. בסדר, לא, זה לא... שוב. מה זה? זה לא טוב. זה אמונות וסגולות, זה לא... זה מנהג שהמציאו אותו, אני לא... זה לא כתוב. אין דבר כזה בהלכה. גם יום הולדת לא כתוב. בתורה... מה יום הולדת? כתוב לפרעה, יום הולדת לפרעה. נכון. למה אתה פרעה? למה אתה פרעה? כתוב, מה אתה מדבר? יכול לחגוג את יום האמת היא, בלי נדר אולי פעם, צריך לעשות איזה שיעור. יש מקורות גם לעניין של יום הולדת. אבל הבן איש חי למשל כותב שבבגדד היו חוגגים את היום הברית. אבל יש גם ביום הולדת, גם יש בזה מעלה גדולה. עכשיו, איסור של, אנחנו צריכים לזכור שיש איסור של אכילה ושתייה לפני הבדלה, ואיסור של עשיית מלאכה, כל עוד אדם לא יתפלל ערבית, או לא אמר ברוך המבדיל בין קודש לחול. ברגע שאמר, יצא ידי חובה. עכשיו, אם אדם נמצא בסעודה שלישית, נטלתי ידיים לפני שקיעה, אכלתי כזית מהלחם לפני שקיעה, אני יכול להמשיך את הסעודה כמה שאני רוצה. אפשר גם עד לפני עלות השחר. רק צריך להספיק להתפעל ערבית גם. העיקר שלפני השקיעה. מה? כן, כן. כל עוד אכל כזית לפני השקיעה, להלכה הסעודה הולכת בתר עיקר הסעודה, כן? שזה היה לפי ההתחלה. צריך לאכול כזית, כאילו לפני השקיעה? כן, ולכן יגיד רצה וחייצנו, גם אם סיימתי את הסעודה השלישית שעה אחרי יצאת הכוכבים. ככה מנהג הרבה ישיבות, בחורי ישיבות שמעריכים בסעודה שלישית, והרב, או שרים, והרב נותן דרשה שעה. לפעמים אני זוכר כשהייתי בחור בישיבה, היינו מוצאים את השבת, לפעמים 2:03 החצת שבת. והיינו אומרים רצה וחייצנו, ואחר כך היינו מתפלל עם ערבית, ואתך נתנו, מה? כן. עכשיו, אותו דבר, אם עכשיו... אם הבעל רוצה לעשן, הבעל רוצה להריח ואשתו, דג'יה רוצה לעשן. רגע, שנייה, אז צריך להתחשב באשתו. עכשיו, רגע, אני אסיים בעוד דבר אחד חשוב. אם עכשיו במוצאי שבת, חל ראש חודש. מה עושים? הסתבכנו. אז פה יש מחלוקות גדולות, אבל אני אומר לכם מה ההלכה. להלכה, דעת מרן השולחן ערוך, הרי מה הבעיה? אם במוצאי שבת חל ראש חודש, ואני מעריך בסעודה שלישית, אז מצד אחד אני צריך לומר יצא כי הלכתי אחרי עיקר סעודה. מצד שני, אני עכשיו ראש חודש, אז אני אגיד יעלה ויבוא לו. אם אני אגיד גם רצה וגם יעלה ויבוא, אז זה תרתי דסתרי, תחליט. זה יום או לילה. אז להלכה, הבן איש חי והמקובלים אומרים, תסיים את הסעודה לפני שקיעה בשבת כזאת. לפי השולחן ערוך, הולך לפי עיקר התחלת הסעודה. לכן, תגיד רצה וחייצנו, בלי יעלה ויבוא. גם אם המשכת את הסעודה שעה אחרי יצאת הכוכבים, אתה אומר רק רצה וחייצנו, בלי יעלה ויבוא. ומי שרוצה להיות חסיד, יכול לסיים את הסעודה לפני. אבל עיקר הדין, ככה הלכה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנין בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא